אם זה ברוטו, כולל שנות הקורונה, זה אפילו יותר מ-12 שנים, שאנחנו פה. והנושא של השנה הוא לא נושא נקודתי, תחומי, האחד מנושא הרוחב. אנחנו אחת לכמה שנים נקדשנו בכנס לנושא הרוחב, אז גם השנה כמובן זה נושא רך רוחב. הנושא של דת ומשפט, אני חייב לומר שכחלק מהכנת הכנס, אז אם ישנם נושאים שאנחנו צריכים לחפש דוברים קצת מתחת לאדמה, כי כמה עוסקים בדיני קניין במשפט העברי, אז כאן כולנו עוסקים בצורות כאלה ואחרות בשאלות של יחסי דת ומשפט, ואני חושב שהנושא שכאן מעסיק כל חוקרי המשפט העברי, כל אחד מזוויתו היא. שכן לנו כנס עשיר, מעניין, מגוון, היסטורי, מביטים עיוניים, תיאורטיים, דוקטרינריים, תיאולוגיים, יש הרבה זוויות, אני מקווה שמצפה לנו כנס עשיר ומעניין. וגם הזמן להודות לשני עמיתיי, שי ויצחק, על הכנת הכנס. אנחנו בלי הרבה הקדמות ישר ניכנס להרצאות הפתיחה. הרצאות הפתיחה הן באופן מסורתי יותר כלליות ומסתכלות על הנושא בזווית רחבה יותר. אז הרצאת הפתיחה הראשונה, כבוד לנו לארח את השופט פרופסור אנגלרד, שמחים שאיתנו ומבחירה חוקרים בתחום. והחלטנו לפתוח עם קלזן וענייני דת ומשפט. בבקשה.